וגדל בתל אביב, בנם של רמי ורוזה. בגיל 14 הופיע לראשונה בתחרות שירה וכתף את המקום הראשון. בגיל 17 כבר החל לעבוד על אלבום הבכורה שלו. הסינגל השלישי שהוציא הדואט לשיר חושב עליה הביא לו את הפריצה הגדולה, ומאז הוא הספיק לקבל את אהבת הקהל ברחוב, בהופעות, ולקבל גם את תואר זמר השנה. הוא הוציא 5 אלבומים, אלבום אוסף, ובימים אלו עובד על אלבום שישי. ערב טוב, עידן, יניב, מה נשמע? ערב טוב, מה קורה? מצוין, תשמע, זה לא... אני מבחינתי זהו, סיכמת את כל הרעיון, אפשר לקום ללכת, סיימנו. עכשיו אנחנו נדבר על הדברים המעניינים באמת. אנחנו, לא, סתם, מה פתאום. בוא נדבר קודם על הסינגל החדש שהוצאת, כמה לילות. נכון, הסינגל החדש שיצא כמה לילות מתוך האלבום השישי שבדרך. שיר שכתבתי ביחד עם רותם כהן, אבי אוחיון ומתן דרור. אז זה מדהים אותי, אבי, אני כאילו, אין שיר שמישהו זה, שאבי אוחיון, אבי אוחיון, שיהיה לו שפע. זה מתחיל ככה, זה ככה. כן, כן, עם מלא ממתקים, הר מלא ממתקים. ישבנו באולפן, בדיוק ככה, חטיפים, ממתקים. קיבלתי פריים פעם, של איך האולפן נראה. כן, לגמרי. וככה, שיחה לגמרי, בלי גיטרות, בלי כלום, שום דבר, מדברים, מדברים, מדברים. פתאום פה משפט, פתאום פה אקורד, ככה, ממש, אין לי... ואיך התגובות? איך התגובות של אנשים לשיר? בסדר, בינתיים טובות. זה ככה ממש בהתחלה, ימים ראשונים, ובעזרת השם. בעזרת השם, היא הצלחה גדולה. אם אני חוזרת ככה קצת אחורה בזמן, אפילו עוד לפני הפריצה, מתי אתה, עידן, ידעת, וואלה, אני יודע לשיר? ציינת את זה מקודם, ערב כישרונות, זה היה, הייתי בן 14, זה היה ערב שירי זוהר גוב, לציון 13 שנים לזכרו. נבחרו שירים. רגע, זה כבר אתה בתחרות? אז בשביל להגיע לתחרות אתה צריך לדעת, רגע, אני יודע לשיר, אני אלך לתחרות, איפה... היו כמה אודישנים, הגיעו אלפי אנשים מכל הארץ, מכל רחבי הארץ. היו כמה אודישנים ועברתי עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. בסוף 12 המתמודדים, הנבחרים, אני הייתי אחד מהם, הייתי מופתע. בטירוף, הייתי באלם, כי ראיתי וגם שמעתי באודישנים איזה זמרים יש שם. והייתי, וואו, זה היה באמת... אבל לא היית ילד קטן כזה ששר בכל מקום? הייתי הכי קטן, הייתי בתחרות הכי קטן. הייתי בתחרות גם... אבל בבית, עוד לפני. עוד לפני, כן, בכל מיני אירועים משפחתיים וכל מיני... נותנו לעידן שיהיה שיר. אירועי בת מצווה של ילדות כאילו בכיתה כבר, בבית ספר וכו'. שוב פעם, אירועים משפחתיים זה כזה בזמן, את יודעת, שמגישים את המנה העיקרית, אז נותנים לי כזה שיר, שניים, כאילו קאברים כאלה. אבל לא חשבתי שיקרה עם זה משהו, לא חשבתי לפתח עם זה משהו, אבל שמה... בית שגדלת? גדלת בבית מוזיקלי? זה היה בית שמוזיקה הייתה בו? מוזיקה תמיד הייתה בבית. באירועים משפחתיים גם המון מוזיקה בוחרת, כאילו שורשית, מאוד שמחה, מאוד ככה כיפית. אבל אף אחד לא עסק בזה, זאת אומרת, אף אחד לא באמת לקח את זה איזשהו צעד קדימה. אני חושב שהפעם הראשונה שבאיזשהו מקום הבנתי, או שגרמו לי להבין, זה, שוב פעם, זה כמו שאמרנו, שהייתי בן 14, שרתי שם את הפרח בגני, אף אחד לא רוצה לשיר את השיר הזה, כולם כאילו כזה... כי זה קשה. בדיוק. שיר קשה. קשה, זה כאילו הפרה הקדושה, אסור לגעת, אסור זה. לא, הוא גם קשה. זה קשה. נכון, זה שירים של זוהר, זה קשה בכלל, נכון. מנעד רחב. נכון, ואז אני אמרתי, טוב, אף אחד לא שר, אני אבחר את השיר הזה. זכיתי שם מקום ראשון, אני מבחינתי זה היה לי מוחלט, אפילו לא ציפיתי, אפילו לא הייתי בין האופציות, אפילו, אני חושב. מדהים. וקרה, ואחר כך השארתי עם הלימודים, כמובן, בתיכון, חטיבה, תיכון, אחרי זה מכללה וכו' וכו', ואיפשהו לקראת סוף התיכון התחלתי לעבוד על האלבום הראשון שלי, אלבום הבכורה. אבל עוד לפני האלבום הבכורה, אתה בכלל היית בכיוון של כדורסל, היה לך אהבה לכדורסל, כאילו. אתה יודע, לפעמים אני יכול לדבר איתך עכשיו. היה לך כרטיסיות חתומות של שחקני כדורסל. היה לי גדולות, נכון, שדורון שפר, עודד קטש, דורון ג'אמצ'י, שלימים אחר כך פגשתי אותם במציאות, וכאילו הצטלמתי איתם וזה, וגם כאילו סיפרתי להם שהייתי כאילו מעריץ, מה זה, מטורף. אני חייב להגיד לך, כשאנחנו מדברים לפעמים, אני שוכח שיש כאילו מצלמות וכאילו מצלמים אותנו. מצוין. כי כאילו חברים וזה, אז אנחנו מדברים כזה. הכי טוב. אז אם אני אומר משהו... אני מנצלת את זה. לא, סתם, אל תדאג. אז אני כן, אני שיחקתי כדורסל מבית ספר יסודי, עד התיכון, זה היה 5-6 שנים כזה, מחלקת הנוער של הפועל גבעתיים, אפרופו דורון שפר, שגם הוא גדל. וזהו, וזה כאילו היה חלום שלי, זה מה שרציתי, זה היה... זה. כן? ואיך זה פתאום... וואו. איך הבנת ששחקן כדורסל אני לא? אני כבר לא יהיה. אני כן.
לא הבנתי את זה, עוד פעם, גרמו לי להבין את זה משמיים, הכל באמת קרה, זה לא דברים שאני תכננתי באיזושהי דרך. אבל אני בתחילת התיכון, בכיתה י' התחילו איזשהו מסלול חדש של משרד החינוך, עם חלק מבתי ספר תיכונים בארץ. לקחו תלמידים שהם היו תלמידים מצטיינים בכל מיני מגמות, ושילבו אותם בלימודי תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה. זאת אומרת, לימודים בתיכון, תוך כדי לימודים למדעי המחשב, במקרה שלי, לתואר ראשון במדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה. וואו. אז אני גם... היית מצטיין. הייתי תלמיד מצטיין, כן, ואז גם עלינו ליגה בכדורסל, אז פתאום זה כבר 4 אימונים בשבוע פלוס משחק, וגם לימודים בתיכון, שזה פתאום יש בגרויות, זה לא היה לפני כן, ופתאום עוד לימודים לתואר ראשון במדעי המחשב, כל זה ביחד. וואו. זה היה קשה מאוד, וזה היה... נפשית זה גם היה קשה. זה עומס מטורף. זה עומס... זה לא נשמע לך משהו ריאלי, זהו. זהו, זה לא הגיוני בשום צורה. באמת, כאילו, בשום צורה, אני חושב שנער מתבגר שמגיע לתיכון ורוצה להצטיין כאילו בלימודים או במשהו, צריך כאילו להתרכז בזה. אתה לא יכול לפסל את עצמך לכל העולם. ולצפות ולקוות שתהיה מוצלח ומצטיין בכל התחומים. אז בשיחה עם ההורים שלי במשפחה, החלטנו שקודם כל... זה לא אתם, זה אני. זה לא אתם, זה אני, אז כנראה אנחנו נצטרך לוותר על הכדורסל, כאילו, בשלב וואו, הזה. וואו, ואולי נחזור לזה בעתיד, כן, זה היה קשה מאוד, בכי, באמת, זה היה מאוד מאוד מאוד, מאוד קשה. הם חשבו שאתה צריך לוותר, או אתה הגעת לזה? אני חושב שאני הגעתי לזה, כי כאילו באיזשהו מקום אמרתי, אוקיי, יש לי פה הזדמנות לסיים בית ספר תיכון, עם תואר ראשון כבר. מדהים. מבחינתי זה כבר היה, אחרי זה כבר להתגייס לצבא בתור, ארון שטוח, התודעי, כאילו, קצין, וזה כבר. וזהו, ועזבתי את הכדורסל. אז איפה נכנסה המוזיקה? אז יפה. איך אתה לא, אני מראיין את איזה פרופסור למדעי הלא יודעת מה. יפה, למדעי הלא יודעת מה. לא יודעת מה. אז קרה שאחרי סמסטר אחד בלימודים באוניברסיטה, עזבתי את הלימודים באוניברסיטה גם, כי זה גם עדיין היה מאוד מאוד קשה, כי בתיכון כבר מאוד כאילו לחצו עלינו ללמוד כבר לבגרויות וכו' וכו'. וברוך השם, עשיתי את היחידות, כאילו, המקסימליות שהיה אפשר. ואמרתי, טוב, אז עכשיו תיכון, עכשיו צריך להתרכז בזה, אז בזה, ורציתי לחזור לכדורסל, וכבר זה היה כבר לא אפשרי, כי קבוצה כבר רצה 3-4 חודשים כבר לבד, וזה לא משנה. המוזיקה, בכל הדבר הזה שאנחנו מדברים, זה חלחל שם, זה פשוט חלחל, זה כל הזמן היה שם, תמיד הייתי שר בבית, ובית כסים בבית ספר, ובאירועים כאלה משפחתיים קטנים ומשהו. אז מתי זה הפך להיות מקצועי? בגיל 17. בגיל 17, תחילת כיתה י' ב', פגשתי את המנהל המוזיקלי שהיה לי אז בזמנו, נדב ביטון, שהכיר אותי דרך אותם שופטים שהיו בתחרות של זוהר גובה, אפרופו שסימנו אותי כבר אז, כמה שנים לפני כן. אז תראי איך הדברים כאילו מתגלגלים. והוא הפגיש אותי עם המנהל שלי אז בזמנו עם חברת התקליטים, התחלנו לעבוד על האלבום הראשון. ועוד פעם, אתה תלמיד בתיכון, עדיין יש לך את המחשבות של, טוב, אם לא אוניברסיטה עכשיו, אז נעשה אחרי זה, כבר נרשמתי למכללה, לימודים להנדסי תוכנה. לא היה ברור לך שאתה הולך למשהו? אני רוצה מחשבים, כאילו זה היה ברור, אני רוצה להיות איש מחשבים, אני רוצה להתעסק בתכנות ולהיות בזה. זה עדיין היה חלום. ואמרנו, טוב, מוזיקה וזה, עושים לו בום ראשון, מי יודע מה יהיה עם זה? מי הבין בזה משהו? כאילו, אני לפחות לא... טוב, מקליטים וסקיצות, ופתאום אני פוגש את הנגנים עם צינגולדה ודודו טסה שניגן לי באלבום הראשון, ועוד המון המון כאילו וואו. נגנים מדהימים. באמת מדהים. מדהימים, וזה חלום, כי אתה אומר, בונה, אני קראתי את, את השמות שלהם בקרדיטים אצל זמרים שאני גדלתי עליהם, פתאום הם נגנים אצלי. וזהו, ואחרי שנתיים וחצי של הקלטות, שבשנתיים וחצי האלה כבר סיימתי י' ב', סיימתי י' ג', סיימתי י' ד', עבודת גמר, זה הנדסי תוכנה, זה כאילו, אם הייתי צריך כאילו להשלים לתואר ראשון, במדעי המחשב הייתי צריך ללמוד עוד שנה ו10 חודשים באוניברסיטה. הבנתי. בשביל, כי כאילו הלימודים במכללה הביאו לפטורים וכל מיני דברים כאלה. יש לך אלבום? ופתאום יש אלבום, אלבום ראשון. והאלבום יוצא וקורה מה שקורה איתו. ואז זה מה שנקרא מחשב מסלול מחדש, מקרה את זה בווייז. ממש. היא לא שואלת אותך, נכון, הווייז, הוא לא שואל אותך, הוא מחשב מסלול מחדש. אז אף אחד לא שאל אותי, וקיבלתי מחשב מסלול מחדש, מה שנקרא. מדהים. גמרי.
בהתחלה שהיית שר היה חטא ועין ורייש והיה כל הזה, נכון? נכון. זה כאילו אומרים לך כאילו ש... הייתי מושפע... מזוהר. הייתי מושפע מאוד. מה? מזוהר. לא רע, כן, רגע. הייתי מושפע מהמון המון זמרים שגדלתי עליהם, זוהר גוב, אישי לוי ואייל גולן ויואב יצחק וחיים משה וכולם שרים חטא ועין ורייש. גרוניות, כאילו. ואז אמרתי, טוב, אז אם שרים עם ככה, אז גם אני רוצה לשיר ככה. ככה זה היה. גדול. ופשוט רוב האלבום הראשון שלי, כולל חושב עליה, שזה כל הזמן אני חושב עליה, זה היה כזה. ככה הקלטתי אותו. עד שהמפיקה מוזיקלי לקראת סוף הקלטות, אמר לי, רגע... איך זה קרה? לא, הוא כאילו ידע את זה, אבל הוא אמר לי, בוא שנייה ננסה טייקים בשירה, שאתה שר כמו שאתה מדבר איתי. ואז ניסינו, והיה לי קשה, כי עדיין ברח לי האותיות הגרוניות. התרגלתי. היית מדבר כבר ככה? לא, פשוט התרגלתי לשמוע את עצמי שר כבר ככה. וזהו, ולאט לאט... לאט לאט... אני קורא לזה כאילו לקלף את כל ההשפעות ולמצוא אותי כאילו בתוך הדבר הזה. בסופו של דבר זה גם באיזשהו מקום זה מצא את ה... נקרא לזה אולי הקו מוזיקלי, אולי הגוון קול שלי, ש... הייתי צריך כאילו לקלף את כל המסביב בשביל למצוא אותי בפנים. ובאמת אבל ההצלחה אם חושב עליה הגיעה רק אחרי חצי שנה. נכון. לקח זמן. נכון, כן. הוא היה מושמע, השיר היה מושמע בעיקר בתחנות הרדיו אזוריות, פחות בארציות ופחות בתוכניות שהיו מאוד פופולריות. זאת אומרת, הוא יצא ורק אחרי חצי שנה הוא תפס? הוא תפס, הוא פרץ, כן. הוא הגיע מהשטח, הוא הגיע כאילו, אז לא היה יוטיוב. לא היה פייסבוק, לא היה אינסטגרם, לא היה... שהחיים היו פשוטים ויפים. לא היו את הדברים האלה, כן, זה לא היה, בדיוק. החיים היו יפים ופשוטים לגמרי. והוא פשוט הגיע מבקשות החיילים, והגיע מ... זה היה פעם פנטון ושיר בהמתנה, וכל ההורדות הסלולריות האלה, והיינו מקבלים נתונים שמשהו קורה עם השיר הזה, הוא מגיע בתוך המצדים של אותם תחנות גם אזוריות וכו', כאילו מקומות ראשונים, ואנחנו שואלים איך זה קורה. עוד אין לי הופעות אז, עוד אין לי ביקוש בכלל לכלום, כאילו. מדהים. אבל משהו קורה בשטח, כאילו משהו קורה, מה אנחנו, אני כאילו לא קורה, אני לא מבין. זה בעצם פרץ לרדיו הארצי. זה פרץ, כן, זה היה מלחמת לבנון השנייה, זה היה בלתי ניתן לעצירה כבר, זה היה כאילו, וואו. אין תוכנית טלוויזיה שלא הוזמנתי אליה, אין ספשייל, אין... שום דבר שקרה באותה תקופה בזמן המלחמה. מה, החיילים הם היו אלה שממש ביקשו את זה בתקופה? כן, כן, זה הגיע משם, זה פשוט הגיע משם. אני זוכר כאילו הופעות שלי בבסיסים, במוצבים, בצפון, והיה לנו שריקות של כל הטילים שזה, האזעקות וכו', וכל החיילים עם הטלפונים, פשוט כאילו מכוונים אליי את הטלפון, בשביל שאולי אמא תשמע את השיר והחברה תשמע את השיר, וזה היה פשוט ככה. וואו. כזה. מרגש. אין דברים כאלה. וואי. לחשוב שעברו 15 שנה מאז. תורף, נכון? 15 שנה מאז. יש שפתאום עושים כזה, סופרים את השנים ואתה אומר, כן, מה? כן. לא, זה לא קשור אליי. אבל כן. מדהים. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים שנחזור, עידן יספר על החיבור שלו לדעת, על התקופה הקשה שעבר, ואיך זה לגור עם ההורים בגיל 30 וכמה? 4. 4! מיד חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצא עידן יניב. ההצלחה הזאת הגיעה בדיוק בעצם כשסיימת את הלימודים, היית אמור להתגייס לקבע, כבר היה לך מתכנת חייל בחיל האוויר, ופתאום הכל כל כך משתנה. הכל קיבל זווית שונה לחלוטין, אחרת לחלוטין, גם בווליום מאוד מאוד גבוה. כאילו, זה היה בין השירים, אני חושב, הכי מושמעים עד היום במדינה אי פעם. הצלחה היסטרית, כאילו, ברמה באמת באמת מטורפת. מה עושים עם הצבא? מה עושים עם הצבא? בהתייעצות עם הצבא ועם גורמים מאוד בכירים בצהל. מגייסים אותי בתור מתנדב לחיל חינוך. כי בעצם זה היה או לשרת בתור מתכנת בחיל האוויר, פלוס קבע. או לשנות את כל הייעוד שלי בכוח אדם. וזאת הייתה הדרך. כן.
מדהים. והוצאת את האלבום הראשון שמאוד הצליח, ואחר כך האלבום השני שהביא את ההלהיט הבלתי נשכחת יפה כמובן, וקיבלת תואר זמר השנה, ובאותה תקופה אתה הרגשת שאתה כאילו, וואו, אני באיזשהו שיא? הרגשתי שאני ממשיך להגשים את עצמי, והרגשתי שהעסק נהיה מאוד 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 רציני. מאוד רציני, מאוד עמוס וכיף ולחוץ ומלא הופעות וקהל ומלא עבודה ומלא שירים חדשים ומלא שעות אולפן. פתאום דברים שחלמתי עליהם קורים, כאילו. אבל זה רק בפן המקצועי, לא היה לך חלומות בפן האישי? הייתי בן 20, כאילו, זאת אומרת, בגיל 21 זכיתי בפעם השונה זמר השנה. מיד אחרי זה עשיתי עוד פסטיגל, אחר כך עוד פסטיגל. את השירות בחיל חינוך. אחרי זה כבר עוד אלבום, הכל... כאילו, באותה תקופה זה בעיקר התרכז. כן, זה כאילו היה מאוד מאוד שם, זה היה ב-24-7, אפילו יותר, אם יש יותר מ-24-7 זה זה. וזה היה להתרכז בזה ולתת את הכל בזה. אוקיי, אז יש לנו אחר כך, אני רצה איתך קצת, כן. ארבעה אלבומים. כן. ואז פתאום תקופה פחות טובה. כן, תקופה מאתגרת. בעיקר חיפשתי לאתגר את עצמי כבר עוד יותר. בכל האלבומים שלי, אם הייתי שותף מדי פעם, פה בטקסט, פה בלחן, פה באיזשהו עיבוד, אז אחרי האלבום אולפן רביעי יצא אלבום אוסף. ואחרי האלבום האוסף הזה, רציתי לנסות להפיק מוזיקלית אלבום שלם. לקחת על עצמי. נכנסנו לאולפן הקלטות, כמו שבאמת הם מקליטים פעם. זאת אומרת, אתה נכנס לאולפן הקלטות, ואולפן שלך למשך זה 10 חודשים, שנה, כולה קצת יותר. ומקליטים אלבום, לא רק סינגלים וכולי, מקליטים ממש אלבום. מביאים את היוצרים לאולפן, כותבים את השירים באולפן, את הנגנים, הכל קורה באולפן. לא מגיעים ממשהו מוכן לפני כן, מגיעים מכלום. למה בעצם ככה? ככה רציתי. אוקיי, מקסים, תשובה מעולה. כן, פשוט רציתי, אף אחד לא... אני מנסה להבין כאילו אם הייתה... לא מנע את זה, הם כאילו להפך, עודדו אותי, גם אמרו לי, בוא נו, אולי זה יכול להיות, אולי זה הדבר הבא שלך גם מבחינה אומנותית. אתה תיקח ממש אלבום שלם שלך, אתה תעבד מוזיקלית, ותפיק מוזיקלית האלבום הזה, ויש לזה המון אחריות, כאילו. הרבה שעות אולפן, אז הרבה כסף. הרבה שעות אולפן, הרבה כסף שיצא, כמובן, הרבה השקעה. ויצאו כמה סינגלים שלא התקבלו, כמו שאני חושב, במרכאות, הייתי רגיל לפני כן, או שהורגלתי לפני כן, וזה קצת ערער את הביטחון. כן? כן, בטח. אפילו אחרי כל כך הרבה הצלחה. בטח, ברור. אפילו שידעת שלכל זמר יש רגע כזה, ואין אחד שלא עבר, לא. אתה יודע את זה, אבל שאתה לא עובר את זה, אתה לא מבין את זה. ואז איש חכם שעבדתי איתו פעם, אמר לי, תקשיב, גדולים ממך גנזו אלבומים שאולי לא קרו, אולי לא אהבו בסוף את המוצר הסופי. זה קורה, זה בסדר. כי עוד פעם, מעבר לעניין הכלכלי שיש בזה, היה בזה גם את הפן של, של הביטחון העצמי, של, של מה, אני לא טוב בזה? מה יכול להיות שאני לא מקבל את החיבוק הזה שהייתי רגע, איך זה קורה, איך יכול להיות, מה זאת אומרת? ובנוסף לזה, זה כבר בשנים שכבר כל הפלטפורמות הדיגיטליות שדיברנו עליהן מקודם שלא היו כשאני התחלתי את הקריירה שלי, פתאום זה צמח ובער וזה, וזה הרגיש כזה שכאילו... מה, הרגשת כישלון? הרגשתי שבאיזשהו מקום זה פחות מצליח, זה כאילו פחות מתוך המשחק שעכשיו קורה, זה פחות מחובק. ואם עכשיו נשווה את זה לתקופה שאנחנו עוברים בשנה האחרונה לכל הקורונה, שאני חסר לשמוע כפיים. כמה זמן כאילו לא שמעתי קהל מוחא כפיים, זה הזוי. אז זה הרגיש ככה, זה פתאום בווליום של הכפיים יורד. ואתה נכנס, אתה כאילו לא מבין מה קורה. אז החלטתי, בסופו של דבר נתנו לי כמובן לקחת ההחלטה כמות שמה. אם ממשיכים להקליט את האלבום ומוצאים שירים וזה, הכל בסדר, אפשר להמשיך, ממשיכים, הכל טוב, הכל קורה. אבל אם לא, זו החלטה שלך, כי בסופו של דבר אתה צריך לעמוד עם השירים האלה על הבמה גם עוד 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, זה שלך. והחלטתי שגונזים את האלבום. את שאר השירים שהוקלטו, איזה 7 שירים שכבר הוקלטו, נגנים והכל, הכל וכולי, וכאילו וכולי, ונשאר רק מיקס ולוציא לה, זה. וואו. ולקחתי איזשהו ברייק מבחינת הקלטות של שירים מאולפנים, תמיד המשיכו הופעות וכולי. לקחתי איזשהו ברייק מאולפנים,
ככה מה שנקרא טיפה להירגע, לנשום מהלחץ הזה של עוד שיר חדש, עוד שיר חדש, זו תקופה של 3-4 חודשים, שבשבילי זה היה המון, ונכנסתי מחדש להקליט אלבום אולפן 50, חומרים חדשים, עם מפיק מוזיקלי חדש, וחיבורים מדהימים, חברים טובים, לאדיר גט שכתב לי שיר באלבום החמישי, שנקרא בדרך לעצמי, ונועם חורב שכתב לי פעם ראשונה אז, ופבלו רוזנברג. וחזרו המחיאות כפיים, חזר החיבוק. כן, ופתאום זה לנשום, פתאום זה עוד פעם זאפות, פתאום עיבודים חדשים להופעה חדשה, לקחת השירים של האלבומים הראשונים, לחבר אותם לשירים של האלבום החדש, דואטים מעניינים שקרו, נגיד שירים מתוך האלבום הקודם, עם איזי, אומן שהיה אז בזמנו ממש רק נטו אומן לנוער וילדים שגם עשה את המעבר הזה לעולם המבוגרים, נקרא לזה ככה. כל מיני דברים כאילו מעניינים חזרו לקרות. וזהו, ברוך השם זה ממשיך, והנה, אנחנו כאן. ברוך השם, ברוך השם. ובדרך כלל אלבום שישי כבר, כן. זהו, בתוך הקורונה, בתוך הזה, אתה ממשיך עם ה... תשמע, אני לא אגיד לך שזה לא טיפה הכניס את המערכת לאיזשהו מצב של, רגע, בואו שנייה נסתכל מה קורה מסביב, בואו נבין. כי אי אפשר פשוט להמשיך, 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 בזמן שכל העולם עסוק בכלל בדברים אחרים. הראש של האנשים, פסיכולוגית גם. כן, כן. כולם עסוקים בהמון המון דברים אחרים. אבל בטח להמשיך להקליט, בטח להם, זה כאילו... זה אפשר. זה לא רק אפשר, זה גם הדלק, זה כאילו הכיף. זה הכיף, והדבר שהכי חסר. סבבה שיש הופעות בזום והופעות ביתיות, הכל מבורך. איך אתה עם ההופעות האינטימיות האלה? בהופעות הראשונות זה היה קצת מוזר. נכון. כי אני זוכר את הרגע הזה שהסתכלתי לקלידן שלי, ואני אומר לו, תגיד, מתי מגיע הקהל? וכאילו יש 20 איש, ואני אומר לו, מתי מגיע עוד קהל? כי אתה יודע, אתה רגיל לתת כאילו את המיקרופון לקהל, לשיר פזמון. חוזר אליך. מה זה חוזר אליך? אתה מקבל את זה בבום. וואי, וואי. כן, ופתאום זה מצומצם, אבל זה כיף, זה פתאום אינטימי, זה קטן. יש גם המון מקום לעשות הרבה בלדות, שבדרך כלל בהופעות לבד עובדים ואירועים פרטיים, אתה לא תמיד יכול לעשות, כי תמיד מחפשים את השמח יותר, את הכפיים וכו'. אז פתאום יש לך מקום לעשות הרבה בלדות ושירים שלא עשית הרבה שנים. פתאום הקהל מגלה אותו מחדש. יש בזה, וואו, זה מדהים. אתה לומד ליהנות מזה לגמרי. איך אתה מסתכל אבל על כל התקופה הזאת? בסופו של דבר, אני גם באיזושהי נקודה, שאני בטוח שאנחנו נגיע אליה תכף, אני מחזק את עצמי באמונה שהכל לטובה. ואני מאוד רוצה להאמין שכל הדבר הזה, בסופו של דבר, הוא מבורך לחלוטין, כאילו. ואנחנו נבין את זה, ואם לא הבנו את זה עד עכשיו, אנחנו נבין את זה. מה אנחנו צריכים להבין? שהגזמנו קצת. העולם. העולם... האנושות, הגזמנו קצת. היינו צריכים שנייה את הברייק הזה, טיפה את ההפסקה הזאת, טיפה להבין שכמה שאנחנו חושבים שאנחנו שולטים בהכל, אנחנו, סליחה על הביטוי, קצת חיים בסרט. יש מי שמנהל את העולם. אם זה לא ברור עדיין, אז זה צריך להיות ברור עכשיו. ממש. כן, לגמרי. כן. זה לא ברור לכולם, אבל. בעזרת השם. כן, בעזרת השם. בעזרת השם, יהיה ברור לכולם. טוב, בטח משגעים אותך על זה, אבל אי אפשר שלא לגעת בזה, 34. רווק. התחלנו. עדן, התחלנו. את מנצלת את זה שאנחנו חברים. את מנצלת את זה. תשמע, אתה שבע שנים... אני מדבר על זה עם עודד, זה לא יפה ככה. זה לא יפה לעשות לי ככה, וזה מצולם והכל... תראה, שבע שנים אתה חי עם ההורים. כן. כן, גרתי מחוץ הבית, נכון, שבזמנו הייתי בזוגיות, גם אחר כך... עדיין גרתי לבד, ובאיזושהי נקודה, גם מתוך מן הסתם החלטה כלכלית, לגמרי בשביל להבין עם עצמי ששנייה, עם כל הבזבוזים בחוץ, בדיוק, ובוא נראה איפה אני גר ומה זה וכו' וכו'. אז בוא שנייה, אני אקח עם זה... אבל זה שיעור מהמם. זה איזון, זה בעיקר, אני אגיד לך את האמת, זה בעיקר איזון, אני חייב להגיד עוד משהו, זה לא הרבה יודעים את זה, אבל בשנה הראשונה שאני חזרתי לגור עם משפחה שלי, חזרתי לגור עם סבתא וסבא שלי, שגרים באותו בניין, איתנו, עם ההורים. והגעתי איתם שנה, עם סבא וסבתא שלי, ואני חושב שרק אחרי השנה הזאת הבנתי שכל כך הייתי צריך את זה. כן? בשביל הנפש, כי הייתי באיזשהו... הרגשתי כאילו באיזשהו אולי איזה אולימפוס, באיזשהו משהו כאילו...
היית צריך את הפשטות. הייתי חייב, וואו, זה כאילו... פשטות, סבא סבתא. שם לי את הרגליים על הקרקע. את הקוסקפט הזה, את ההרגלים. לקום איתם בשש וחצי בבוקר. כן. הליכות, שעה, כאילו, עם סבא שלי זכרונו לברכה, זה היה כאילו, וואו. הוא נפטר? כן. זה היה כאילו, אני... זה היה אז, זה... מתנה. מה זה מתנה? אחר כך הבנתי שזה כאילו הדבר הכי טוב שאולי קרה לי בחיים, כאילו. באמת, אני לא מגזים. אני לא מגזים. כי זה הזכיר לך... כי זה שיעור. זה שיעור. כן, מקסים, יופי, כן. יופי. זה שיעור בבית, זה שיעור בלהבין מה חשוב באמת. נכון. איך שכחנו כולנו בתוך כן. הזה? בתוך המרוץ. גם אני ברשותך. ברוך אתה, אדוני, במקום שהכל נהיה בגלל. אמן. אז שנה עם סבא וסבתא, ואז... כן. ומתי עברת להורים? שנה אחרי זה, שנה אחרי זה. אחותי התחתנה, עזבת הבית. עזבת הבית עם בעלה, ואני עברתי להורים. מבסוט שם? מאוד. מאוד. כן. ואיפה האמונה נכנסה בתוך כל זה? האמונה תמיד הייתה שם. גדלתי בית מסורתי לגמרי, סבא וסבתא, אנשים דתיים. שבת, קידוש, פלטה של שבת, מחמה, כל הדברים, בית כנסת, חגים, הכל, כל הסעודות, הכל קורה. תפילין וכו'. אני חושב אבל שזה ממש התחזק בי שתי סיבות. סיבה אחת, הייתי באיזושהי נקודה בחיים, זה היה לפני כמעט איזה 4 שנים. שהרגשתי שאני לא מצליח לשלוט בהרבה דברים שאני חושב שיש לי את השליטה עליהם, ואיך רציתי משהו שיקרה ולא קרה, איך זה, איך יכול להיות. כזה, ומצד שני, זה גרם לי לגלות את ותן חלקנו. הספרון החודשי, ספרון לימוד חודשי, גמרא, הלכה, משנה. וזה מדהים, זה כאילו... זה נתן כלים, מדהימים. זה נותן כלים שאין, אין לי... נכון, גם עודד לומד את זה. אי אפשר, אני יודע. אני יודע. אי אפשר כאילו, באמת, זה מדהים, כי זה כתוב גם בשפה שאתה יכול להבין אותה עם פשט, עם סיפורים, והכל קורה בפנים, וזה מהמם, וזה נותן כלים, וגם אני חושב משהו שם עם השנים. אני קראתי באיזשהו ספר שחייו של אדם מתחלקים לשלושה חלקים עיקריים. השנים הראשונות זה בעיקר המקום האסתטי יותר, אחר כך זה המקום האתי יותר, ובשנים המבוגרות יותר זה המקום הדתי יותר. וואו. אחרי שעברת את שני השלבים הראשונים, או את השלב הראשון, לפחות אתה פתאום מבין שזה לא הכל בחיים, כל ה... חיצוניות וכולי, גם, גם כאילו טיפה צריך להסתכל פנימה, גם, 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 גם אתה על עצמך, בתור עצמך, הערכים שלך, המוסר שלך, והדברים שאתה רוצה כאילו להעביר הלאה, לעתיד. זה שם, זה כאילו הייתה הנקודה של ההתחזקות, התקרבות, רוחניות, אמונה, השלמה גם שלכל דבר כנראה סיבה. כן. וואו, זה כל כך מדויק, אבל כאילו כל ההשלמה הזאת, אני אברך אותך. אני רק אברך אותך. אני מברכת אותך בעזרת השם, בזכות תודה. זיכוי הרבים שאתה עושה, שאתה שמח אנשים, אנשים רבה. מתחברים אליך ולמוזיקה שלך, ואתה צינור של מוזיקה, זה צינור מאוד גבוה. בעזרת השם, השם ישלח לך את האישה המדויקת, שתקים בית משלך, שיהיה לך את התמונה רבה. השלמה הזאת מגיע לך רבה. עידן, תודה שבאת אליי. תודה רבה לך. באמת, תודה רבה. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ואני אראה אתכם בתוכנית הבאה. תודה רבה, ביי.